יוזמה חדשה מבקשת לשנות את שיטת הבחירות בישראל ולתת הרבה יותר כוח לציבור, שיטת פתק חצי פתוח, דרכה נוכל להחליף את הפריימריז ולבחור בעצמנו את נבחרי הציבור שישבו בכנסת מטעם המפלגה. בפתק הבחירות שלנו בקלפי מצטרף אלינו עכשיו דני רובין, מישראל ל-2050, יוזמי פתק חצי פתוח, לילה טוב לך. שלום, ערב טוב. טוב, קודם כל תסביר לנו מה הבעיה בשיטה הנוכחית. כן, אז דקה לפני שאני נוגע בבעיה, הייתי רוצה רגע להציג איך הגענו אליה בכלל. אני דני, אני מהנדס בינה מלאכותית, אני מילואימניק, ואני ישראלי שמודאג מהמצב. לפני שנתיים, כשהקמנו את היוזמה, היינו אחרי הרבה מערכות בחירות, היינו אחרי רפורמה משפטית, היינו בתקופה סופר מקוטבת עד היום, ואנחנו היינו בתחילת המלחמה. הרגשנו שנדרש תיקון שורשי בשיטת הבחירות ותיקון שורשי במדינה. הבעיה שאנחנו זיהינו היא שנבחרי הציבור שלנו, אין להם אינטרס לעבוד עבורנו. עכשיו, זה לא קשור לממשלת הימין מלא מלא, זה לא קשור לממשלת השינוי, זה קשור לשיטת הבחירות הנוכחית. מה שבעצם קורה, אנחנו לא בוחרים את נבחרי הציבור שלנו. עכשיו, זה נשמע מוזר, אנחנו הולכים לקלפי, אנחנו מצביעים, אבל בפועל לא, אתה יכול להתפקד גם, אתה יכול להתפקד למפלגה ולבחור לחבר כנסת שאתה רוצה שייכנס לכנסת. נכון, אז יפה. אז יש היום שלושה דרכים מרכזיות שבהן בוחרים את נבחרי הציבור. יש את השיטה שציינת, הפריימריז. בשיטה הזו, קבוצה קטנה מאוד של אנשים בוחרת את נבחרי הציבור, וזה קורה רק בשתי מפלגות היום. ברוב שאר המפלגות, יש או את יושב ראש הרשימה שבוחרת את הנציגים, או מועצת חכמים שבוחרת. כן. לא, יש גם פריימריז, כן. כל אחד יכול להתפקד למפלגת הליכוד, לדמוקרטים, כל מה שהוא רוצה, חוץ ממפלגות שבאמת אין להם פריימריז, אבל בוא נתמקד באמת בפתרון שאתם מציעים, כי זמננו קצר. איזה סוג של פתרון אתה מציע? אז יפה, אני רק אגיד במשפט אחד, מה שמשותף לשלושת השיטות האלה, הפריימריז, יושב ראש הרשימה ומועצת החכמים, זה שהציבור לא שותף להחלטה של מי נבחרי הציבור שלו. בפריימריז קבוצה קטנה מאוד של אנשים. מה הפתרון? אנחנו רוצים לשנות את זה. אנחנו רוצים שהעם והציבור יבחר את נציגיו. איך זה קורה? בעצם אנחנו מוסיפים תיקון קטן לשיטה. לפני יום הבחירות, איך שזה עובד, כל מפלגה מייצרת את הרשימה שלה. הליכוד רוצה לעשות פריימריז, יכול לעשות פריימריז, יושב ראש הרשימה רוצה לבחור, יכול לבחור. מה שמשתנה הוא פתק ההצבעה ביום הבחירות. אני מגיע לקלפי, אני אראה בדיוק את הפתקים של כל המפלגות, רק כשאני אראה את הפתקים, ועל גבי הפתקים, אני אראה את כל מועמדי הרשימה על פי הסדר שלהם. אני כאזרח שמצביע עכשיו לאיזושהי מפלגה, אני יכול לסמן מי המועמדים שאני מאמין בהם, שמקדמים הכי נכון את הדברים שחשובים לי, שעומדים הכי נכון אחרי הערכים שאני רוצה שיוצגו, ואני יכול בעצם לסמן אותם על גבי הפתק ולקדם אותם ברשימה. איך שזה עובד אחרי יום הבחירות, מועמד שיקבל אמון גבוה מהציבור, יקודם ברשימה, ויקבל יותר כוח. ככה בעצם, כשנבחר ציבור יצטרך לקבל החלטה, הציבור יהיה לנגד עיניו, ולא קבוצת המתפקדים, או יושב ראש הרשימה. כן. יש מדינות שזה עובד כך? לגמרי. אז יותר משיש מדינות, רוב המדינות ב-OECD משתמשות בפתק חצי פתוח. היום למעלה מ-80% ממדינות ה-OECD שדומות לישראל, משתמשות בפתק חצי פתוח. כך שאנחנו לא ממציאים פה כלום, אנחנו רק מגיירים שיטה שעובדת במרבית מדינות העולם. חלק מהמדינות, דוגמאות למדינות כאלה, זה דנמרק, אוסטריה, הולנד, בלגיה, שוויץ. ואני מבין שקיבלתם גם, הקמתם שדולה וקיבלתם תמיכה נדירה, צריך לומר, של חברי כנסת, גם של האופוזיציה וגם של הקואליציה, נכון? נכון מאוד. הקמנו שדולה בראשות אוהד טל, אלי דלל ואיתן גינזבורג, חברי כנסת מהקואליציה ומהאופוזיציה. ומעבר לכך יש גם תמיכה אזרחית מאוד מאוד רחבה, גם פורום קהלת, גם המכון הישראלי לדמוקרטיה, וגם עוד הרבה מאוד ארגוני חברה אזרחית. אני אוסיף על זה שברמה הפוליטית, אנחנו נפגשנו עם קרוב ל-40 חברי כנסת ושרים, מכל הסיעות, ואנחנו יודעים היום להגיד בביטחון, שלמעלה ממחצית מחברי הכנסת תומכים בפתק החצי פתוח. זה מתחלק קואליציה ואופוזיציה, ככה שזה לא מספיק כדי להעביר את החוק היום, אבל יש היום למעלה ממחצית מחברי הכנסת שתומכים בהצעה הזו. טוב, דני רובין, ישראל 2050, יוזמי שיטת פתק חצי פתוח. תודה רבה ובהצלחה. תודה רבה. אם אני יכול במשפט אחד להוסיף. משפט אחד. במשפט אחד. היום מדברים, כן יועמשית, לא יועמשית, כן רפורמת החלב, לא רפורמת החלב.
אנחנו חושבים שצריך לדבר על תיקונים עקרוניים בשיטת הבחירות, ותיקונים עקרוניים במדינה, שיפתרו גם את הדברים האלה. אם אנחנו נמשיך לשחק עם אותם כללים, אנחנו נמשיך לקבל את אותה פוליטיקה. תודה רבה, דני רובין. מכאן לבקשה לתביעה ייצוגית נגד חברת טבע, משווקת נוטרילון בישראל, שהוגשה היום בשם כל ההורים שילדי